חודש ניסן תשי"ג, ירושלים. לילה אחד לפני סיום השס במחזור השלישי, תקופה קצרה לאחר השואה האיומה. המגיד שיר בחיים סיים את הדף היומי, הלב נרגש כי הנה בעוד ימיים גומרים את השס ואייזר שויכן רואימים. לפתע מתוך החושך הוא רואה אותו עצוב כל כך, האיש מהחנות ברחוב אילר. מדבר ובקושי רבה יחי סיינקל ברח, האם אוכל לשאול במחילה. נסתכל עליו לבחיים, על העצב בעיניים, האם אתה מגיע משמה? יורה בך בפינדורטן, רציתי לשאול אין קורצן, אבל לפני כן אקדים קצת למה. קוראים לי ינקלה הכהנץ, אני נזכר אל תריכרוינס, מכירים אותי כל מי שבא מבוכנוולד. נולדתי בטוף רייש צדיק, לרב שלוימה וגיטר משדיק, השמים קוים דומום בקורב שוינבאו. אני ילד הולך לחיידר עצוב כל כך, ולאידר דהרצי פשטות, אני לא מבין דבר. הרבל עומד הקוינס, לי יש רק ביזיוינס, תתה וממה מוחים בלב נשבר. בוקר אחד בדמומה תתה אומר לי נשומה, יחסוק דרצי אתה תדע יפה. מוציא מירויטה בנדו הגולדן הרנדו, יגלו זה בשביל דף גמורי ברבה. ומאז כל לילה כשאני חוזר מהחיידר, תתה וממה מחכים לי מצ'אבס דיגי קליידר, לשמוע עוד כמה ורטר גמור הגשמק. ואני חוזר כל יום עם צבא השיר איזה קוינס, שמירה פחיסה ושמירה מאוינס, חולם על גולדן הרנדלך הגן צזק. עד שלילה אחד לא אשכח, כבר ידעתי דף שלם טוב כל כך. עצמתי את העיניים, התחלתי להגיד בכל רם, הקוינס סוי לדיר ונוע בפוני קרוי, הרבו דבורם שמפוטה בדיני אודום ועין הרשוי. וכשפתחתי את העיניים תת אימה מהיו שם ובחרו כפי שלא ראיתי מעולם. אבל אף בפתע פתאום התקדרו השמיים, מה שתית לשבתי נמחתך ביום חרונה. אני ילד קטן, נשארתי רק עם אותו דף, ורק עבור את המחבר בדרכי יגעו לי סיימת. כשר
הרגשתי שטיפה אני עובר נשמע עם מגונים לחשתי את הפורשי רץ שומרתי בעיניים הצימץ עד שכל בוחום ואל קראו לי ינקלה הכותנס עליתי לרישוליים ישבתי בשתי בלך בשוליים חשבתי אולי אוכל ללמוד עוד אפס וברווי ווסר יעקב לבד תתמחמה בשמיים גרחת למי יש כוח פרס אליך שבח כפס נשכתי מדמי בלטל כמו ילד יקין עם בטל אבל כל לילה כשאני חוזר מבוי דקושר עוצר את העיניים וכמו בשתי דלן רעים אני אומר רק כהנס פלפר אופלושן ועכשיו אמור לי רב חיים האם אוכל בעוד יומיים להשתתף בסיים חודשיק ועל אף כי 2700 באומם אמרתי את הדף בסומם למרות שלמעשה אסיס נאו החיים דף אוי, רבי אנקל, רבי אנקל ינקל השיין המשטו בוא נעשה גישפטו קח את שלי ותן את הסיים שלך כי אני על פי סבור אסיים את הגמור אבל אתה מסיים את הגולס בזכותך בוא רבי אנקל ניכנס לה בסמדרש פנימה לילוי נשמד השטייטה לשדיק אבא ואמא הושענו למקדוישי משלוחם בוואי שושענה אדרון הלוך ואדרו חלון כל השס כאלה כי הולך ורג ניקול היועים ירוצו עם שיחושב כאלה ובמקום רומה והפופה נגיד מוישלה וחיימו ועברימו וחנה ים של דמעות
בגול לסמר הכל נעצר על הסף גיקורי ולאיכו עדור ורמיועיר ופיחו עם לבוך ובבחו לעשוי סוח ובוי גיקורי ולאיכו עדור ורמיועיר ופיחו עם לבוך ובבחו לעשוי סוי גם בתוך החיים מקשים לפעמים היום יהודי ועלה בזמד רשמקיש לא הנפלס היא נמחו ולא הנחה איתו מי כי קורוי ולכו הדובר מיועיד אילכו הדובר מיועיד רק דף ועוד דף ועוד דף ועוד לשיים יחיד כי יצאו לכרועיד כבר 2000 שנה של קושי וצר ועדיין חוזרים על הדף בתוך ים של דמעות בגול לסמר הכל נעצר על הסף